סוכרת אינה מחלה שבעבר הייתה נדירה וכיום שכיחותה עולה. מחקרים סופים כי היא עשויה להיות מגפה של ממש. האומנם המחלה ניתנת לטיפול, אך יש פער בסיבוכים. סוכרת סוג אחד נקראת גם סוכרת טייפ 1 או סוכרת נעורים או סוכרת התלויה באינסולין. על פי רוב הלוקים בסוכרת נעורים אינם אנשים צעירים בעשור הראשון לחיים והשני לחיים. ניתן להבין כי המחלה קרויה כך היות ותאי הלבלב של אותו חולה סוכרת בסוג אחד אינו מייצר כמעט בכלל אינסולין, ועל ידי כך בעצם נדרשת אספקה חיצונית אקסוגנית של אינסולין חיצוני כתרופה בזריקה. סוכרת סוג 2 הקרויה גם סוכרת מטיפוס 2 או סוכרת מבוגרים או סוכרת שאינה תלויה באינסולין. אנשים מפתחים את המחלה מסוכרת טייפ 2 או סוכרת סוג 2 על פי רוב הם בגיל העשור הרביעי לחיים. לרוב הסוכרת מסוג זה ישנו אלמנט גנטי דומיננטי, והטיפול הרפואי בסוכרת סוג 2 אינו על פי רוב בתרופות אורליות כגון מטפורמין, גליפטיק וכו'. אלו הן תרופות שמעודדות את הפרשת האינסולין מהלבלב, או תרופות בעצם היפוגליקמיות שמפחיתות רמות סוכר או ספיגת הסוכר למחזור הדם. כמובן שישנם מצבים כי לא ניתן להימנע מלהזריק אינסולין גם בסוכרת טייפ 2, סוכרת מבוגרים, מה שנקרא. סוכרת הריון או סוכרת הריונית, אז היא סוכרת שהטריגר שלה אינו שינויים הורמונליים שמתרחשים בעת ההיריון, אסטרוגן, פרוגסטרון הם אלה הבעייתיים שם. למעשה סוכרת הריון נובעת מתנגודת יחסי אינסולין, כלומר ישנה תנגודת להורמון אינסולין, כלומר שכל תנים שמצויים אצלנו בגוף יהיו פחות רגישים להשפעת ההורמון אינסולין, ירידה ברגישות. בדרך כלל אותו אישה היא תהיה שמנה, לא תמיד, יש כאלה אנשים שהן רזות, אבל בדרך כלל היא תהיה עם עודפי שומן. וישנה גם סוכרת עקב מחסורים תזונתיים, לרוב עקב מחסור במינרל שנקרא כרום או מנגן, כמו למשל סוכרת עקב תת תזונה של מחסורים, כפי שציינתי, בעיקר של כרום ומנגן. כמו כן, סוכרת משנית למחלה מסוימת עשויה להתפתח כתוצאה ממחלות גבזליות או מחלות אחרות שפוגעות במשק הנעל.